לרובנו שנמצאים במקום בטוח ושבע, קשה לדמיין מה זה רעב. לא רעב שלפני ארוחת ערב, אלא רעב אמיתי, כזה שלא מאפשר לחשוב על שום דבר אחר מלבד על אוכל. רעב שהורס את המוסר, רעב שהורג. כזה היה הרעב של מרבית היהודים בשואה. הוא היה תוצאה של הרעבה מכוונת מראש. הרעב הביא לתהליך של דה-הומניזציה, זאת אומרת, לשלילת האנושיות של הקורבנות, והוא גרם לשינויים פסיכולוגיים, לא רק אצל הקורבנות, אלא גם אצל הנאצים, שחדלו לראות בקורבנות שלהם בני אדם, וככה ההתעללות בהם והרצח שלהם באו להם בקלות רבה יותר. הרעב הפך לאחת מהטראומות המרכזיות של העדים, שעליה הם חזרו שוב ושוב בעדויות בעל פה, בכתב ובציור. בציורים שנעשו בתקופת השואה ומיד לאחריה תיארו כולם, גברים, נשים וילדים, את ההתמודדות עם הרעב. למשל, בתיאור התורים הארוכים לחלוקת מזון ומרק, בתיאור כלי אוכל ריקים ולחם, אסירים ואסירות רעבים, גנבות של מזון, ואנשים אוכלים ומאכילים. בין העבודות האלה אפשר למצוא הרבה מאוד יצירות של אומניות שמציגות נשים שמכינות אוכל. בדרך כלל מבשלות בקבוצה ובתנאים קשים. יצירות כאלה תיארו פיסה ממציאות של מחנות וגטאות שבהם התאפשר הבישול. תהליך החברות שעברו נשים הביא אותן לראות בפעילויות משק הבית ובתוכן הבישול חלק בלתי נפרד מהזהות האישית שלהן. הבישול הגדיר את הערכה העצמית של האישה ואת המעמד שלה, ובתרבות היהודית גם את היכולות שלה כבלבוסטה, עקרת בית יעילה וחרוצה. כשג'ודי שיקגו מתייחסת להכנת מזון ולרעב בסכנה כפולה, היא מבקשת לספר ולזכור את הנשים שהמשיכו וניסו להזין את המשפחה גם בתקופה של מחסור קיצוני, וגם כדי לספר על אסטרטגיות שנשים נקטו כדי להתגבר על הרעב. בציור השמאלי, אישה מבוגרת מוזגת מרק לשתי נשים צעירות ממנה. השולחן הריק והמראה של הנשים מעידים על הרעב. בציור הימני אנחנו רואים מצב נפשי שונה. עכשיו אותן הנשים מקשיבות לאישה המבוגרת שמספרת להם על מאכלים יהודיים וארוחות שבת וחג. הזיכרון של הארוחה הוא לא רק של אוכל, הוא גם זיכרון של אווירה משפחתית שהיה חשוב כל כך בתקופה של התפרקות העולם הישן ואובדן בני המשפחה. הזיכרונות החיוביים האלו העניקו לנשים, גם אם לרגע אחד, חוזק נפשי. הדימויים של שיקגו משתלבים עם המחקר הפמיניסטי המוקדם על השואה. חוקרת השואה, מירנה גולדנברג, טוענת שנשים התמודדו עם הרעב באמצעות שיחות ארוכות על בישול והחלפת מתכונים. השיחות האלו היו יעילות במיוחד במחנות, והן יצרו חיבור בין נשים זרות שבעקבותיו הן סיפקו אחת לשנייה עזרה הדדית, נחמה, הגנה מפני סכנות וגם מזון. המתכון שמונח על השולחן מבהיר לנו שאנשים לא מדברות רק על המאכלים שבארוחות החג, אלא גם על האופן של ההכנה שלהם. לטענת גולדנברג, הדיבור על מתכונים הפך את הנשים למורות, וככה התחזקה הערכה העצמית שלהן. ניתן לראות את זה בחיוניות של הדמות של האישה המבוגרת כשהיא מדברת. ספר המתכונים שכתבה מינה פכטר, יחד עם השותפות שלה לחדר המגורים בטרזין בשנת 1942, הוא דוגמה מרתקת לאופן שבו הורחב הדיבור על הכנת מזון לכתיבת מתכונים ממש. פכטר רשמה על חתיכות נייר קטנות מתכונים למתאבנים, קינוחים וריבות, דגים ובשר. תחשבו על היצירתיות ועל ההתנגדות הרוחנית שהפתקים האלה מבטאים. פכטר עצמה מתה מרעב בטרזין כשהיא בת 72. הסיפור שלה מלמד על הגורל האכזר של הזקנים בגטו, שבעצם הם היו הראשונים להיפגע מהרעב ומהחולי. הסיפור של פכטר יכול גם ללמד על הפער בין דמות האישה המבוגרת והחיונית ששיקגו ציירה ובין המציאות ההיסטורית. שיקגו בחרה להבליט בעיקר מוטיבים חיוביים. עבודה נוספת שמבליטה מוטיבים חיוביים כאלה היא קדיש למטבח של האומנית האמריקאית קרול המוי. במרכז העבודה שלה עומד שולחן ומסביבו תלויים מתכונים מספר הבישול של מינה פכטר. על השולחן פזורים נרות זיכרון שמסביבם גדרות תיל. גדרות התיל הן סמל שואה מוכר וידוע,
אבל באמצעות דפי המתכונים, עמו יוצרת מערך סימבולי מקורי ונשי לזיכרון השואה. נתבונן עכשיו בעבודות של האומנית הישראלית חנה שיר, בת לניצולי שואה. בניגוד לשיקגו ולעמוי, היא מתייחסת לרעב מנקודת מבט אישית, לטראומת הרעב של אמא שלה, שהשפיעה עמוקות על היחס שלה למזון, לאכילה ולאכלת הבת שלה. בסדרת עבודות שהיא עשתה על אוסף הממחטות של אבא שלה, שיר מדברת עם ההורים שלה. על אחת המטפחות היא רוקמת את המשפט, ואימא שלי אמרה, אני אכלתי קליפות של תפוחי אדמה, אני, ואת לא רוצה לאכול מרק, אני בישלתי. בעברית העילגת מועברת ההתנהגות האימהית שלהם. מצד אחד אימא אוהבת ודואגת, מבשלת ומפצירה לאכול. את כל האהבה שלה היא מביעה דרך האוכל, והיא נעלבת כשהבת מסרבת לאכול מהמרק שהיא הגישה. מצד שני, היא מבנה לתוך התחנונים שלה את הטראומה שהיא עברה. היא לא חומלת על הבת שלה, אלא היא מעמיסה עליה את העבר ומנסה לעורר בה רגשות אשם. על ממחטה נוספת שיר כתבה, והקליפות האלה תקועות לי בגרון. למי היא מתכוונת, לה או לאימא שלה? אולי לשתיהן. הקליפות שתקועות בגרון הן מטאפורה לטראומה שעוברת מדור לדור, שנחקקה בגוף כפצע שלא הגליד. היא מסומלת ביצירה באמצעות סיכות שמנקבות את המטפחת. גם ביחידה הזו ראינו הנצחה של מלאכות נשים באומנות השואה. הפעם היצירות עוסקות בדימויים של הכנת מזון כהתמודדות עם טראומת הרעב. גם כאן עמדנו על ההבדל בגישות של האומניות. ג'ודי שיקגו וקרול המוי, שאין להן קשר ביוגרפי לשואה, עוסקות בהיסטוריה הכללית של נשים בשואה, ומדגישות בה גם היבטים חיוביים. הן מתמקדות בנשים שמבשלות, מדברות וכותבות על בישול ככלי להתמודדות עם הרעב. גישה שנייה ראינו אצל חנה שיר, שבדומה לאומניות אחרות בנות הדור השני, מספרת היסטוריה אישית. דימויי הכנת האוכל מוצגים דרך הזיכרון של האימא שמבשלת או שמאכילה כתגובה לטראומה הנוכחת של הרעב שהיא חוותה בשואה. הבישול והדרבון לאכול משמשים לעתים קרובות כמטאפורה למערכות היחסים המורכבות בין הבנות לאימהות.